הוועדה, הבירוקרטיה שלה וכל התנאים שצריך למלא, זה בערך, אני יכולתי להגיד לך חודשיים, לא, אני אומר לך בדיוק כמה זה ייקח, פלוס מינוס, אם הם יהיו זריזים היזמים, יכולים, זה יכול ללכת גם פחות, ארבעה חודשים, חמישה חודשים. החסם מותר. זאת אומרת, הבעיות ירדו. כמה זמן שייקח זה כבר תלוי ביזם. החסם של הביוב ושל מבנה ציבור נגמר. אורן, אבל אנחנו יודעים שכל היזמים כבר הגישו תוכניות, כולל הכל. אז שבוע הבא, ביום שלישי יש דיון על הכל. אתה הגעת קצת באיחור, אז אני אחזור. עד עכשיו הייתה בעיה של המט"ש. היה 50% ביוב, שאתה בטח מכיר את זה, 1750, 819 היתרים יצאו לאלקטרה ושיקום ובינוי. האמנה שנשארה, הוועדה לא יודעת איך לחלק אותה בין היזמים. אבל עכשיו אין את הבעיה הזאת. עכשיו, היה דיון בוועדה המחוזית לפני כחודש, היה פרסום לימי הרחוב. ברגע שהנושא של המט"ש נפטר... עברנו לבעיה של המוסדות ציבור. גם זה נגמר. והגיע גם את זה... למה גם זה נגמר? כי קיבלנו את ה... קיבלנו עכשיו, קיבלנו... אז למה? איך? קיבלנו את התקציב הממוסדי שהיה דבר. אז למה? אז אני לא... הרגע, אני לא מבין דבר אחד. אם אתה אומר ששתי בעיות האלו נפתרו, ואנחנו יודעים, בשיחות עם היזמים עצמם, עם הקבלנים שזכו במחיר למשתכן, גם חנן מור של שלב א' וגם שאר הקבלנים, רגע, וגם שאר הקבלנים של שלב ב', אנחנו יודעים, משיח ישיר מולם, מדברים שראינו מול עיניים, שהם כבר הגישו את התוכניות, הם ידעים. אז ידעו, רגע, אורן, סליחה. אז למה דיון שלי? לא רצו להכניס את זה לדיון בוועדה, בגלל שעוד לא נפתרו שתי הבעיות האלה.